שלום, עודי ברון. שלום. מה שלומך? ככה. תגיד, אתה חושב שאנשים שמו לב שעונה שלמה, אני כל פעם אומר לך שלום, עודי ברון, מה שלומך? אתה אומר לי ככה? ככה, שמו לב. תראה, אני קצת בפאניקה מהחיידק הזה שטורף אנשים. זה פאניקה פולנית כזאת, פשוט אני מפחד שהוא פתאום יקפוץ אצלי לביקור ואין לי במה לכבד אותו, תראה, לא הכנתי כלום. מודי ברון, שהלך היום לעולמו בגיל 59, הוא אחת הדמויות החשובות ביותר בדור האחרון בטלוויזיה הישראלית. תראה, אנחנו עושים סאטירה שמאלנית וזה בעיה, כי זה מאוד קשה להתפרנס מזה, כי שמאלנים תמיד משיגים הזמנות. מה שאלת? שאלתי איך זה עובד באמת. איך זה עובד? כך קוראים לכם, לא? איך אומרים טרנספר בעברית? אז זהו, אל תשאל אותי שאלות כאלה. הוצאת עם עובד. בר-און, שהחל את דרכו בסוף שנות ה-80 כסטנדאפיסט חתרני, הפך עם השנים לדמות המזוהה ביותר עם ליגת האלופות בישראל. ערב טוב, ליגת האלופות שמחה, גמר כביר. מודי בר-און הגיע לאולפן ליגת האלופות, ולא רק שינה את כל הטלוויזיה בישראל ובספורט הישראלי, הוא גם שינה את כל הקריירה שלנו, האנשים שעבדו סביבו. הוא היה מורה שלנו, אבל הוא היה גם אח שלנו. הוא היה מדריך שלנו, אבל גם חסינו בצילו. בר-און, שהיה איש אשכולות, לא התרכז רק בכדורגל, ובמשך עשורים יצר סדרות דוקומנטריות פורצות דרך, בעיקר בנושאים שקשורים בתולדות המדינה ובתרבותה. הלוואי שהיו לי 100 מיליון דולר בשביל לספר את הסיפור הבא בהוליוודית. לדפוק פה שחזור של תל אביב בשנות ה-40 עם הבתים והמכוניות ובתי הקפה ושחקנים אנגלים מפורסמים בתפקידי השוטרים הבריטים. פשוט לספר, סיפור טוב, חזק. הסיפור על האיש שנורה למוות כאן, בבית ליד. אברהם שטרן, הידוע בכינויו יאיר. בר-און, שגם היה אחד הכותבים בסדרת הסאטירה הקלאסית החמישייה הקאמרית, היה לפני הכל קומיקאי שאינו חושש לבעוט במוסכמות או בדמויות הבכירות ביותר. ביבי, אתה יודע, הוא כבר שנה מסתובב, וכל משפט הוא מתחיל בלא יעלה על הדעת. לא יעלה על הדעת שבן אדם יגיד כל כך הרבה לא יעלה על הדעת. זאת אומרת, אם כבר שנה שום דבר לא עולה על דעתו, שישתוק. עכשיו, לרבין יש בעיה אחרת, הוא פשוט לא מעודכן. אתה מבין? נאמר, קוגלאגר. מאיפה הביא את המילה הזאת? מה זה קוגלאגר? ילדים בחיפה, מסניפים אומרים, אם זה קוקאין נקי, אני קוגלאגר. אחד המערכונים היותר נחמדים שאתה כתבת, לחמישייה הקאמרית, הוא המערכון מוות לעננים, שאתה כתבת? כן. את דבר ההבל הנורא הזה? כן. בבקשה. יממה אחת חלפה מאז האירוע, ורק השלוליות מעידות על מה שהתרחש כאן אתמול. מי שידע לקרוא את המפה הסינופטית לא הופתע ממאורעות ללמש, והיה גם מי שמהר לקפוץ למסקנות. מזל, מזל גדול שאני נכנסתי בדיוק לחדר מדרגות, אני ניגשתי לקחת את הדואר, ופתאום נשמע בום גדול, זה היה עניין של דקה, של שניות ספורות, ואנחנו לא היינו מדברים כאן עכשיו, מילא בצפון, אבל פה בתל אביב עם כל הכבוד. היום עם לכתו של מודי בר-און, ספד לו ראש הממשלה החליפי יאיר לפיד. מודי, חבר ותיק, חכם, נדיר ומצחיק. כולך הפך להיות חלק בלתי נפרד מהספורט הישראלי. גם ראש הממשלה נפתלי בנט צייץ כי בר-און גרם לכולנו להתלהב יחד ממשדר כדורגל. גבירותיי ורבותיי, אוהדות ואוהדים, קבלו את הדרבי התל אביבי הגדול, הדרבי שמעל הכל. אי אפשר היה לו להריץ אותו, הוא היה גאון, גאון של מילים, גאון של הומור, גאון של חן, אהוב, חכם, יצירתי, איש שנגע בלב של כולם. הלב שבור לרסיסים כי אני איבדתי חבר. במוצאי שבת האחרונים, במשדר גמר ליגת האלופות, ערך ערוץ הספורט מחווה מיוחדת לבר-און, שקריין כתבה בפעם האחרונה. מקום בו הסיפור הסתיים הלילה, הוא גם המקום בו הכל התחיל. פריז, רק שזה לא אותו הסיפור. קבלו אם כן את הצמד החדש, קרים בנזמה ומוחמד סלח. קבלו אם כן את הצמד הישן, ריאל מדריד וליברפול. היום, יומיים בלבד לאחר הגמר הגדול של ליגת האלופות, האדם שהיה הכי מזוהה עם המפעל הזה בישראל, נשם את נשימתו האחרונה. מודי בר-און, יהי זכרו ברוך.